מגיע לכם היום אחרי ברית מילה, שהוזמנתי להיות סנדק שם. הגעתי לאירוע, עליתי למעלה במדרגות, חיכה לי אבא באושר, כבוד הרב, שלום, תודה שבאתם, ברוך השם המועל פה, כולם מוכנים, כולם מזומנים. אמרתי לו, ברוך השם, איפה ההורים? אמר לי, הנה אבא, אמא. הסתכלתי על האבא, ראיתי אבא עצוב. אמרתי לו, שתהיה בריא, השם ישמרכם, ייתן לכם בריאות, נחת ואושר, אשריכם שזכיתם לבן צדיק כזה. הסתכל עליי הבן, הסתכל עליי האבא. לקחתי את הבן הצדה, אמרתי לו, עם כל הכבוד, ברוך השם, שאני אוהב אותך, אתה חוצפן. אמר לי, מה קרה רב, מה עשיתי? אמרתי לו, אבא שלך חי ושיחיה עד 120, ואתה נותן לי להיות סנדק? הוא הסתכל עליי ואמר לי, אבל הרב, זה סגולה, סגולה שתלמיד חכם או בן תורה או מזכה הרבים, מישהו שהוא בעל ערך, יהיה סנדק של הילד. אמרתי לו, תקשיב לי טוב מאוד, תקשיב לי טוב מה אני אומר לך, שום סנדק, שום בן תורה, שום גדול הדור, אף אחד לא שווה שאבא שלך יהיה עם דמעות בעיניים. אף בן תורה, שום רב, בטח שלא אני, לא שווה שאבא שלך יהיה בצער. איפה השכל? איפה הכבוד של כיבוד אביהם? עם כל הכבוד לרב, נכון, הרב מביא אותך לחיי העולם הבא, אבל עדיין אתה בעולם הזה, אל תשכח לכבד את אביך ואת אמך. אל תשכח מי הכיל אותך במטרנות, מי חיתל אותך, מי רשם אותך לבתי ספר, מי הוביל אותך, מי הוליך אותך, מי נתן לך דרך והשקפה, גם אם היא הייתה שגויה, גם אם היא הייתה פסולה. שום אבא לא עושה רע לילדים שלו בכוונה, שום אבא לא רוצה את רוע של הילדים שלו, שום אבא לא מכוון לכך שילדיו ייחשלו, בוודאי לא אבא יהודי, תמים, טוב לב, טוב עיניים. שווה שאבא שלך ייתן לי שלום בקרירות, ובלב שלו הוא יגיד, מי זה הבן אדם הזה עם המקבעת, שישב סנדק על הנכד שלי, שכל כך חיכיתי לו, לשבור לב של אבא, בשביל מי? בשביל מה? חס ושלום, שום רב בעולם לא שווה שמישהו מאיתנו ישבור את הלב של אבא, במיוחד של אבא שגידל, במיוחד של אבא עם כל תאוות העולם הזה שרד ונשאר, במיוחד לא של אבא שבזעת אפו הביא לנו לחם. חס ושלום, אל תעשו את זה, אל תעשו את זה. אני מכיר ילדים שישבו עליהם גדולי עולם, והם יצאו ילדים, השם ירחם, השם ירחם. אני מכיר ילדים שישבו עליהם עבריינים ויצאו בני תורה אמיתיים. נכון שזה סגולה שהסנדק יהיה בן תורה, ודאי, ודאי שזה סגולה, ודאי שזה מוסיף, אבל עדיין אם תחנך אותו לעבריינות, אם תחנך אותו בבתי ספר מעורבבים, אם תחנך אותו לחינוך חילוני, אם תחנך אותו בממלכתי דתי, אם תחנך אותו בכל מיני בתי ספר שהם לא בתי ספר, תלמודי תורה וכדומה, מה יצא לך? זה לא משנה מי ישב סנדק. בחיים יש משולש. המשולש הוא בית, חברה והבית ספר. אם הבית הוא עם שורשים של תורה, אם הבית הוא כולו על אבני, על יסודות התורה הקדושה, אם הבית ספר הוא כולו קדוש וטהור, והחברה הקלוקלת שיש לנו היום בכל מגזר, בכל עדה, בכל מקום, אין יותר ערים של קודש. גם הערים של קודש כבר הפכו להיות חול. צריך לשמור עליהם בעניין החברה, לא לשלוח חברים, לא לשלוח את הילדים לחברים הביתה,
אין דבר כזה. אל תסמכו על הבית של אחר, תסמכו רק על מה שיש לכם בתוך הבית. הילדים שלנו לא פח זבל, תתעוררו. הילדים שלנו לא פחי זבל, תתעוררו. זה לא דבר שמוציאים אותו לחוץ ולא שומרים עליו. הילדים שלנו יעלומים. יעלומים זה כלום ליד מה שהם יקרי ערך. שלא תעיזו. אני יכול להבין הכל. הכל אני יכול להבין. אבל לא מבין איך בן יכול לוותר על הכבוד לתת לאבא שלו. עשיו הרשע היה כולו רשע. איש צייד. איש צייד, איש מרמה. היה צד אנשים בלשונו, אבל עדיין היה מכבד את אבא שלו ברמה שאין כדוגמתה בכל העולם. אפילו הגמרא רושמת על רבן, על רבן גמליאל, שהיה מכבד את אביו ואת אמו ומשמש אותם כל החיים, אמר עדיין זה לא אחד מאלף, שמה ששימש עשיו את אביו. אל תהיו עשיוים, בשביל אף אחד, בשביל שום רב, ובטח לא בשביל איזה רב מקובל, או איזה סנדק אלוקי, או איזה שקרן נצחי, או איזה בובה. בטח שלא בשבילם. אף בובה, אף בבא, אף אחד. אף אחד לא משתווה לאבא שלי. מישהו לא יהיה. משהו לא יעשה. אם אני דואג, מזן, מפרנס, ודאי שהכל בעזרת השם. ודאי שבלעדיו מי אנחנו. רק השם זן ומפרנס. אבל אני שליח להכיל את הילדים שלי, לקלח אותם, להלביש אותם, לשלוח אותם לבתי ספר שלא יחסר להם הפרוסת שוקולד הזאת. שהיום יש ילדים שאין להם פרוסת שוקולד. יש היום ילדים שאין להם הורים, גודלים יתומים. יש היום ילדים שבאים לבתי ספר עם מכנסיים והחולצה קרועה. ואנחנו שדואגים לילדים, חס ושלום, אמורים להגיע ליום כזה שזה כבוד מינימלי. הסבא צריך לשבת סנדק על הנכד, ופתאום בא איזה רב שאתה אפילו לא מכיר, שאתה אפילו לא יודע מי הוא. במקרה הטוב נניח הוא הרב שלך, והוא יושב סנדק, ואבא שלך שגידל אותך, שנתן לך חיים, צריך לעמוד, להסתכל, לקנות, לאכול את עצמו, לשאול מה לא עשיתי בשבילו. ובצדק, מה לא עשיתי בשבילך? מה לא נתתי לך? מה לא עשיתי למענך? קילחתי אותך, חיתלתי אותך, הולכתי אותך, חיוונתי אותך, נשקתי, חיבקתי, עטפתי שהיה לך קר, קניתי לך בגדים, שלחתי אותך לבתי ספר, נתתי לך את כל מה שילד יכול רק לחלום, דאגתי לך, טלפנתי אליך, שמרתי עליך. יכול לבוא יום ובן יפגע ככה באבא שלו בדבר מינימלי, סנדק, סגולה. אתם יודעים שסגולות זה דבר בתוספת לקיום תורה? הרי אם אני, יש לי עכשיו סגולה, ואני לא מקיים תורה ומצוות, הסגולה לא תעזור לי. היום הפכו סגולות למצוות, והמצוות הפכו להיות תפל. היום כל דבר יש לי סגולה בשבילך, סגולה בשבילך. יש לי איזה תיקון, יש לי איזה משהו, משהו אדיר, רק תמרחי את זה, רק תשתי את זה, רק תתמי את זה. חרית, שטויות, אבלים, שטויות במיץ עגבניות. דור של אבלים, דור של סגולות. סגולה מועילה אך ורק שאדם מקיים תורה ומצוות, ומשהו קצת קשה לו, ומשהו קצת לא מסתדר לו, אז הסגולה היא תוספת. זה כמו שלאדם יש בנזין באוטו, יש לו את הדלק והמנוע עובד והכל בסדר, והוא רק מוסיף לזה איזה תוספתן כדי קצת לשפר, קצת לנקות, קצת להוסיף. אבל אם תוסיף תוספתן בלי הדלק, האוטו לא ייסע. אנשים, שמעתי על איזה סגולה, וואו, הסגולה הזאת היא לא מצווה, הסגולה הזאת לא מבטיחה לאדם כלום.
היא מוסיפה שאתה מקיים. יש המון סגולות מדהימות, אבל כשאתה שומע את המילה סגולה, שתבין שסגולה זה תוספת למה שאתה מקיים בפשט. סגולה זה איזה סוד, זה איזה משהו בונוס למה שכבר אתה מקיים. אנשים היום מבולבלים ברמות שלא היו רמות כאלה מאז ומעולם. היה דור המבול, היה דור הפלגה, ואנחנו היום בדור הבלבול. ומי שאשם בזה זה אותם רבנים שמדמיינים את התלמידים שלהם, אותם רבנים שמדמיינים את הציבור כולו, אותם רבנים שמחפשים את הכבוד של לשבת סנדק, אותם רבנים שלא מוכנים לוותר אפילו על דבר מינימלי ולהביא שלום בין בן לאביו. אני רק רוצה לסיים ולהגיד לכם שלאחר הברית התקשר אליי אבא ממש לפני כמה דקות ואמר לי, כבוד הרב, הרבה שיעורים שמעתי, הרבה תוכחה, הרבה מוסר, הרבה ליטופים, מכל סוג שמעתי, אבל היום המעשה הזה החזיר אותי בתשובה. היום מה שעשית החזיר אותי בתשובה.